נכון. יש חברה שנקראת תום גרו. תום גרו זו חברה שהיא מדהימה, שהיא יצרה איזושהי טכנולוגיה מדהימה של צמחייה, שהיא לא מבוססת בכלל על, לא צריך אדמה, לא צריך להשקות, כמעט ולא צריך להשקות, לא צריך שהעציץ שלי יהיה ליד איזשהו שמש. בעצם היא יצרה טכנולוגיה מיוחדת של קוביות ג'ל, שאני יכולה לקחת את העציץ שלי או את הצמח שלי, ולשתול אותו, רואים הכל קוביות ג'ל, ובעצם הצמח עצמו הוא יונק מתוך הקוביית ג'ל, מה שהוא צריך. אז זה מדהים, זה פשוט מדהים לחשוב שאני אוכל ממש אותו לעצב את הבית ולהכניס את הסטייל של הצמחייה ושל הירוק בתוך הבית. אז בעצם מה שאת אומרת, אני לא צריכה לטפל בשום דבר, אני לא צריכה לדאוג שהעציץ שלי, אני יכולה לדעת שהעציץ שלי ימשיך להיות בחיים בזכות קוביות ג'ל, שבעצם הקוביות האלה נותנות לצמח את כל מה שהוא צריך. נכון? נכון? מעולה. גילה, תודה רבה שהיית איתנו וחלקת איתנו את הידע הזה. מעולה, תודה רבה.